רוצה לעשות רענון, לא רוצה. אני צריכה לעשות רענון? עשית רענון בבריכה? כמה זה שוקל הכל? מה זה הניטרוקס הזה? סליחה, למישהו יש סידופד? לא לרעשים של הבועות האלה ששומעים, זה בסדר? טוב, בסדר, אני אעשה רענון. כמה זה רענון? 20 דקות? It's so good. That's fine. Yeah. Like this. How do you put your mouth like this? Yeah. אבל אני באמת חייב לעשות רענון, יש לי מלא צלילות. Running through my nose? Through my nose? לא, במאוד. טוב, אני רוצה לעשות קעקוע, איפה עדיף לי? פורס של קריש או של מנטה ענקית כאן, או אולי דולפין כאילו? הייתי עכשיו בבריכה. נראה לכם שהייתי דקומפרסיה? דקומפרסיה! דקומפרסיה! דקומפרסיה. אפשר לקבל מיכל פה בבקשה? יש שני סוגים של צוללים. הסוג האחד זה הסוג שמשתין בחליפה, הסוג השני זה הסוג שמשקרים. אני לא משתינה בחליפה. אני? אני לא משתין בחליפה. אני לא מאשינה בחליפה. כולם משתינים בחליפה, זה ברור. אני בחיים לא משתין בחליפה. אני לא משתין בחליפה. וואי, יש לי טיפי? אני נכנס לחליפה הרומון, תגיד. שילמתי דג שמש! קורצילה, יודעים איתה כמה. דקומפרסיה. מה, אתם לא מספרים מגבות? מה? ביטון, תודה רבה. אני באמת חייב לעשות רענון, יש לי מלא צלילות. קצר ויפה. Be an intro. אוקיי. איך יוצאים נודים לחליפה? עומדים על הראש? לעשות משהו? תעשה משהו. My body is overtaking.